כאן ברי, אנחנו בסרטון חדש, והיום אנחנו עוד פעם מנסים שילובים מטומטמים למכונה, למרות שהם עשו שיש יותר סיכויים לקבל דברים טובים מהמכונה הזאת. אז אני מאמין בך מכונה, אל תאכזבי אותי הפעם. כן, אנחנו בעוד סרטון עשיתי לבריינרוט, וכאן זה המשתמש הגדול שלי. אני כרגע משתמש הקטן. תראו, קודם כל אני מסתכל אותו, שזה הבריינרוט סיקרט של האדמין. זה הוא לא כל כך טוב, הוא מביא טיפה יותר מלווקה. הוא מביא 2.5 מיליון. אל תשאלו למה אני שם, אל תשאלו למה אני שם אותו במכונה. כן, וזה עוד בריינרוט סיקרט, מביא 1,300,000, וזה לא קשור. אלו לא קשורים. אגב, כמעט כולם גנבתי. איפה כל השאר ששמתי? שמתי אותם, והצ'ימפנזיני ספידריני שמביא כמעט 2 מיליון. כן, אלו כולם. כן, כל הטובים האלה גנבתי מהמשתמש הגדול שלי, שאין שם אף אחד. זה כאילו מניפולציה כזאת, זה טריק, כולם עושים את זה בקיצור. אז אני עכשיו אמשוך את הידית ואני אתקן אתכם עוד 1.5 שעה עד שיהיה סיום. אז אני אחזור אליכם. מה קורה חברים? אנחנו כאן ממשיכים את הסרטון, וכן, עכשיו המכונה כבר פתוחה, עברה 1.5 שעה, ואנחנו צריכים לפתוח אותה עכשיו, ובבקשה שיצא לוס לגרנדה קומבינציונה. אם יוצא לוס לגרנדה קומבינציונה, אתם חייבים לעשות סאב ולייק לסרטון. עכשיו אני מזכיר לכם, שמתי את הכיסא, אותו. כן, שימו סאב ולייק, תקשיבו לבן דוד שלי החכם. עכשיו, יש לי כאן את צ'ימפנזי ספידריני, הראיתי לכם את זה כבר, כאילו, זה הקלטה שונה, אז אני אחבר את שניהם, ועכשיו אני שם רדי, הפיוז. אני מזכיר לכם, אם יוצא לוס לגרנדה קומבינציונה, אתם חייבים להירשם לערוץ ולעשות לייק, אוקיי? 3, 4 ו... What the fuck? לוס לגרנדה קומבינציונה עם טאקו! אחי, זה מביא 45 מיליון לכל שנייה! אחי, זה מטורף! 45 מיליון לכל שנייה! אוקיי, יצא לוס לגרנדה קומבינציונה. אתם חייבים להירשם לערוץ. כן, איתמר הגאון האלוף. טוב, אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב ולייק, כי אני ממש נהניתי. אמנם זה סרטון קצר, אני אנסה לעשות סרטונים יותר ארוכים. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון שאני גונב לאנשים דברים, אז תשימו סאב ולייק, אוקיי? יאללה, ביי.